היי בנות, מה שלומכם? רוצה להראות לכם היום כל כך הרבה דברים מהממים, רובם ככולם חגיגים וצבעוניים עד להשתגע. זאתי חולצה אחת מיני רבות בסגנון עטלף, שיפון, יש כל מיני בדים עם משי ושיפונים דקים ומאוד נעימים. זאת חולצה מרהיבה בצבעים שלה, אני אראה לכם תכף עוד צבעים, יש גם חלקות. אז בואו נתחיל. אז כמו שאמרתי, יש את הצבעים האלה שהם צבעים עם הדפסים רבים, אפשר להתאים אותם להמון צבעי מכנסיים, ג'ינסים, מכנסיים לבנים, ממש להתאים להם צבעים, וכמובן שיש לנו לכל צבע של חולצה יש את המכנסיים שמתאימים להם בצבע, כמו למשל המכנסיים הוורודים האלה, במקרה הזה דגם סקיני שהתאמתי לחולצה הזאת. אפשר להתאים לג'ינס, אפשר להתאים לבן וכל צבע אחר שתבחרו. חולצות דומות יש גם בצבעים חלקים, גם עשויות משתי שכבות, יש למטה גופייה מחוברת, תראו איזה צבעים מדהימים. זאת היא במקרה חולצה שלמטה יש לה שילוב של עוד צבע, אבל אלה צבעים חלקים, כולן במידה אחידה, במקרה הזה מתאימות עד 48-50, אני מאמינה שגם 52, כי זה לחלק העליון של הגוף. זאת אומרת, מישהי באזור התחתון שלה יכולה להיות גם 54, באזור של העליון יותר צר, אז היא גם יכולה כמובן ללבוש את החולצות האלה. יש גם כמובן בשחור למי שרוצה. יש את הדגם, הדגם הזה שהוא דומה, הוא קצת יותר קצר, הוא בוא נגיד עד מידה 48 ויש לו מפתח V. החולצות הקודמות שראיתי לכם, המפתח שלהם הוא ניקי. אז אלו מפתח V ומתאימות בהחלט ללבוש על ג'ינס או מכנס מחויית אחר. נעבור לדגם מסתם. פה יש דגם דומה, אבל מסתם. יש לו ברק, המידה יותר גדולה, היא מתאימה בוודאות ל-52-54, יכול להיות גם יותר. וכל הצבעים האלה הם צבעים מדהימים. מסתן, המפתח הוא די רחב אבל הוא עגול, והם ממש ממש מדהימות ביופיין. אהבתם פה איזשהו דגם, צבע, ממש תצלמו וממש תתקשרו מהר, כי הדברים האלה לא נשארים יותר מדי על המדף. עכשיו, יש את הדגם הזה, יש את הדגם הזה שהוא כבר יותר ארוך. זה דגם עטלף עם שיפון יותר ארוך, עליי בהחלט סמלה קצרה, עם שרשרת נחמדה וסנדל, תראו איזה צבעים מדהימים. וזה הדגם היותר ארוך, לנשים גבוהות יותר זה כן טוניקה, לנמוכות יותר זה בהחלט סמלה. נמשיך לדגם הבא שהוא מהבד הזה, ואתם כבר רכשתם השבוע. הדגם הזה מתאים לכל המידות, באמת עד 56-58, זאת טוניקה גדולה, רחבה, מאוד מאוד כיפית, קיימת כרגע בארבעת הצבעים האלה, ואם אהבתם כאן איזשהו צבע אז אתם מוזמנות ישר להזמין. החולצות האלה שאתם כבר מכירות משבוע שעבר קיימות בצבעים האלה, זאת חולצה מכופתרת, גם כסמלה אפשר ללבוש אותה קצרה, גם ללבוש אותה לבריכה, לים, לחופש,
למה שאתם ממש מעוניינות. אפשר על שמלה קצרה ללבוש את זה כעליונית. עכשיו, יש את אותה חולצה גם בצבעים חלקים. יש גם את החולצה המכופתרת, ארוכה, אותו גודל, בצבעים חלקים מדהימים. גם על ג'ינסים, גם על מכנסיים כאלה ואחרים, וגם ללא, בתור שמלה קצרה. חולצה מהממת. נעבור לדגם הקרושה הזה, שאתם כבר ראיתם בשבוע שעבר, והוא נגמר וחזר למלאי. יש בצבעים האלה כרגע דגם קרושה, מתאים למידות גדולות. בוא נגיד שהוא מתאים ל-48 עד 52-4. חגיגי מאוד, השרוול שלו מספיק רחב. במקרה הזה השרוול קצת קרושה בלי ביטנה. בדגם השני שאני אראה לכם יש ביטנה. מיד נעבור לדגם הבא. יש את הדגם הזה שהוא הבאתי אותו אתמול. הוא דגם חדש. זאת חולצה מכותנה רחבה מאוד. מתאימה ברוחב שלה למידות 52-4, אבל היא קצרה. אפשר ללבוש אותה עם משהו מלמטה כי היא במילה מחוררת. אז יש לה שקיפות. אבל אפשר גם ללבוש אותה בלי. בלי גופייה הכוונה. אז היא רחבה מאוד, אני אצלם אותה יותר מאוחר. אני אנסה לצלם אותה עליי. אז את הדגם הזה עם התחרה, יש גם במפתח V. וכמו שאמרתי לכם, פה השרוול הוא אטום. הוא רחב ואטום. כל מי שלבשה את הדגם הזה ממש אהבה אותו. אז יש פה כמה צבעים. יש עוד כמה צבעים. לדגם הזה יש גם את הדגם הזה שהוא עם קשירה, והוא כשפותחים את הקשירה יוצר וי, וגם החולצה הזאת מתאימה לפחות עד 52. זאת מידה אחידה בנות שמתאימה לכמה מידות, נגיד 48 עד 52. זה השרוול שלה שהוא גם רחב, כיף של חולצה. פה אני מראה לכם איזה כמה חלקים שאפשר לשלב אותם. זה נכנס במידות ביניים, זאת אומרת, הוא מתאים כמו למידות האלה עד מידה 48 בערך. אז הוא בא עם טקסטורה כזאת, ואפשר לסדר אותו ככה עם גופייה ועליונית מחוררת, קורשה כזאת. לוק חגיגי, כליל. כל הסט הזה מתאים עד למידות, בוא נגיד, מ-44 עד 48. אולי גם 50, אבל זה כדאי לבוא למדוד. אז סטים כאלה אפשר לעשות פה בחנות, לערבב כל מיני חלקים, כמו הסט הזה גם. גם פה זה עליונית רשת עם גופייה ירוקה. אפשר להתאים את זה ככה ולעשות סטים. יש המון המון סטים שאפשר להתאים פה. יש את העליונית הזאת עם מבד דמוי ג'ינס שמתאימה עד מידה 50 בערך. יותר מאוחר אני אנסה לצלם. כמו שאתם יודעות, אז יש את המכנסיים האלה שהם 7/8, והם קיימים בכל מיני צבעים, והמידה שלהם ממש ממש טובה. כשאני אומרת טובה, אני מתכוונת שהם מתאימים למידות 48 עד 54-6. באמת נוחים, אתם אוהבות אותם מאוד. אפשר לשלב אותם עם החולצות האלה, חולצת תחרה, או חולצות אחרות. יש גם אפשרויות כאלה. כל מיני צבעים, יש את הדגם הזה שהוא ממש אותו צבע. אפשר לעשות סט כזה.
בקיצור, יש פה כל כך הרבה צבעים שזה אין סוף לצבעים שיש כאן בחנות. עכשיו, יש פה את המכנסיים, השורטים הקצרים, שעזלו וחזרו למלאי, ותראו את הצבעים המדליקים האלה, שזה גם אותו סדר גודל של מידות. הם בעצם עוברים טיפה את הברך, ברך וקצת יותר, כמובן תלוי בגובה, ואלו הצבעים המדליקים שהם קיימים. הם מתאימים כמו הדגם הקודם ל-48 עד 54, אולי גם 56. אז אלו גם המכנסיים, מכנסי שורט. כל המכנסיים הקצרים עולים 159 שקלים, לא משנה בגזרה ולא משנה באורך שלהם, כולם 159 שקלים. אני רוצה להראות לכם גם את השמלות הטלף האלה, שהן כמו גלביות מהממות. זאת היא בצבע זהב חול, וזאת בצבע כסף, מאוד מאוד עדים. יכולות להתאים לאירוע, לחופש, לבילויים. מסתן קצת קצת מבריק, מאוד מאוד יפות. יש את השמלות האלו, שגם הן מדהימות. המידה שלהם אחידה, מתאימה עד מידה 48-50 אני מניחה. ננסה למדוד אותם עוד מעט. תראו איזה גלביות מדליקות. בתים שלהם מאוד מאוד נוחים. עוד צבע מדליק. יש גם את הטוניקות, שמלות האלה, או שמלה קצרה, או טוניקה. יש להם חרוזים מסביב למפתח, הן אלגנטיות, עשויות משיפון, גם הן עטלף. יש להן בסיס מלמטה שזה מונע את השקיפות. יש שני דגמים, מפתח V ומפתח עגול, והן מדליקות ביותר לאירוע. הן איזה סנדל כסוף או ניוד, ממש ממש. אז אם אהבתם פה איזשהו דגם, אתם מוזמנות להתקשר, ונשמח לעדכן אתכם בפרטים נוספים כמו מחיר, מידה, צבעים וכו'. 0545-88-2232. ביי.